קלואליס כמובן זה השם של הבנות שלי, קלואה וליס. לא יודע איך השם זה... השם, רציתי להביא את כל ה... את כל האהבה, את כל הרגשות שיש דרך הבישול שלנו. קלואליס היא מסעדה שקודם כל אוהבת אנשים. היא אוהבת באנשים שאוהבים לבשל. אנחנו מסעד שף, אנחנו עושים לא רק דגים, עושים בשרים, אנטרקוט עם פילה, צלעות עלי מניו זילנד. הנה אנטרקוט שעוד מעט יוצא, מדברים אליו, מלטפים אותו, שמן זית. אני מדבר לדג, וזה עובד. הוא משיב לי בתגובה פיזית. שזה אחד מהחדרים החשובים, זאת אומרת, לא לדעת מה קורה אחרי. אנחנו שולחים מנה ואנחנו חושבים שאנחנו עשינו את הכי טוב, ואנחנו צריכים לדעת מה קרה בצד השני. וכמובן, אחד מהדברים שאני עושה, ואנשים לא יודעים, זה מאחורי הקלעים, זה כשהצלחות חוזרות, אני הולך לשטיפת כלים ויודע איך הן חוזרות הצלחות. לא מובן מאליו שום דבר, לא אהבת הלקוחות, לא ההצלחה.